בפרק הקודם היה פרק קצר, מי שבטעות רשמתי 043, הטאבלט שלי כותב בעצמו, רציתי לרשום פרק קצר, אז, ואם אתם ראיתם את כל הסרטונים שלי, אתם תגובה באחד מהם, לייק, ואולי אתם רשומים לי לערוץ, ברכותיי, אתם ממש אוהב אתכם. פעם קודמת ריקודים, אז זה היה פרק קצר. עכשיו יש לנו עוקבים, גיליתי, סליחה, תודה. אוקיי, עכשיו יש לנו כזה שאנחנו הולכים, שימו לב, יש כזה עננים לבנים רגיל, לכולם יש את זה, זה אנחנו עדיין ברגיל, זה כבר נקטוסים צבעוניים, זה כבר יותר יפה, זה כזה שינה, זה כבר עלינו רמה, עכשיו שוב עלינו רמה לרר, יש אחריי גזר, זה מצב שכל הזמן צריך לעשות ככה, גזר, כזה, אני אסביר את זה כזה, משהו אפור שעוקב אחרי, קריש, מדוזות, שזה מהעונה של בוספוג, וחרבות, יש פה חרב כזאת, עוד חרב, אבל בפועל יש פה גם נשק כזה וגרזן. אנחנו סיימנו עכשיו, אנחנו בעצם עוברים פה, גוללים, עכשיו אנחנו רואים דמויות שאני יכולתי, פשוט תסתכלו על המסך ואני אחפש, אולי זה ייקח קצת זמן, אבל תסמכו אולי זה יהיה שווה את זה. את זאת, הנה, כאלה אני מתכוון, 17 מתוך 30, הייתי קרוב להשיג אותה, 11, כל פעם שאחרי דמות זה פחות, כאילו. 11 מתוך 30, לא הייתי קרוב, אבל זה 10 מתוך 25, הייתי קצת קרוב להשיג אותה. עכשיו עוברים לאפיקים, הייתי יכול להשיג אותו 42 מתוך 55, לא 16, הייתי קרוב. פה יש לנו כזה רובוט, סקין יפה, גם זה יפה, חבל שלח אותי. בואו נדרג גם אותם, יש לו כזה סנצר מעץ, כזה פתח. יש לו שפה, זה 24 מתוך 65, פה זה 55, זה לא אותו דבר. אוקיי, אז פה יש לנו 22 מתוך 40, בסדר, אז כן, זה גם ככה לא יפה, אבל הוא יפה, כאילו לא כל כך יפה. 22 מתוך 60, זה 40 כאילו, וזה 60, אז זה יותר משתלם לי. זה ראשון. הוא 3, בכלל לא תקרוב לזה, אבל העיקר זה קציצת סרטן, זה מעונה של בוספוג. עכשיו אנחנו עוברים ללג'ינדרים, אם אתם אוהבים בוספוג, תנו לייק. ולג'ינדרים הייתי קצת קרוב, 17 מתוך 85, להשיג את הרובוטית המטורפת הזאת, גברת פאף, אמרתי שנראה פה את בוספוג, 10 מתוך 90 לא הייתי קרוב, אבל שלא מדברים עליו, רובוט 9 מתוך 100, שלא מדברים גם על מרקרה, תסתכלו על זה קטן, יותר מדברות אחרות, אבל 5 מתוך 90, אבל לא רק הוא 5 מתוך 90, יש שם את הדמות הזאתי, וואו, זה יפי, 5 מתוך 90. עכשיו, הנה, יש פה את הספיישל, מיתיק, אף אחד לא השגתי, בואו אפשר יואו, שהיא כזה, זה לבן. אז כן, יש את בוספוג, פלנקטון ופטריק. אם אני לא טועה כבר אפשר להשיג אותם. יש כאלה רכבים. אוקיי, אז מיתיקים, כנראה לא השגתי. ספיישל, אני כנראה גם לא השגתי. מצטער שלקחתי זמן. מקווה שאתם סומכים לי, אז מה נעשה פה? נלך, טוב, עוד מעט ייגמר הסרטון. בבא, אתם רוצים שאני אדרג בברול סטארס, משתמשים שלי, אולי אני אעשה את זה, או שאני בקלאש רויאל התקנתי אתמול, שלשום, גם התקנתי את המשחק שהיה חדש, שהיה לי אותו, מחקתי אותו, לא יודע, עכשיו התקנתי אותו שוב, אם אני לא טועה קוראים לו, לא יודע, משחק החדש, כנראה שאני אדרג אותו. אני אומר לכם, אולי דרג גם ברובלוקס, אין כל כך מה לדרג.
אז אני לא יודע איזה עוד משחקים אפשר לדרג, אבל אני אמצא. אוקיי, אז לפני שם 12 פה, תגובה, לייק וסובסקרייב בינתיים, וקיבלנו דמות חדשה, היא סבירה. טוב, נתראה בסרטון הבא.